לגמישים ולא לגמישים, לבני משפחה, לחברים, לאמא ולאבא, לסבתא ולסבא. אז מי שרוצה, מי שלא רוצה, אני גם מזמינה לנסות, אז אולי אתם תרצו אחר כך. ואנחנו מתחילים מקצת נשימה במצב הזה. שאיפה ידיים כלפי מעלה וקצת הקשתה אחורה. ועכשיו כתיפה קדימה. אפשר לכופף את הרגליים, ולעשות כמה נשימות. אחת, שתיים. אני חייבת לעמוד בצורה אחרת קצת, ועכשיו מהמצב הזה אנחנו נעבור לפלנק. על הרגליים ככה, על הידיים ועל הרגליים. אחת, שתיים. ואנחנו יורדים על הרצפה. עכשיו נעשה כלב מביט מעלה. אחת, שתיים. ממצב הזה נעבור לחתול. נעשה כמה תנועות עם הגרף. הקשתה. אפשר ידיים בנמסטה. ואפשר עוד לסבך. ידיים כלפי מעלה. ונושמים כאן 4 פעמים. 1, 2, 3, 4. חוזרים למצב עמידה, מחליפים את הרגליים, הרגל השמאלית, קו הרגל השמאלית נמצא על ירך הימנית. ואפשר להישאר ככה למי שיותר קשה, אפשר לעבור למצב הזה, ואפשר ידיים כלפי מעלה. 1, 2, 3. רגל. עכשיו נסדר את הרגל הימנית, ככה הרגל הימנית קצת שונה. נשים אותה ככה. חצי לוטוס. חצי לוטוס. מי שיכול, בואו ננסה, יכול לתפוס את האצבעות.